להביא את החלומות שלכם, את המטרות שלכם, להגשמה. זאת המטרה. בן אדם יש לו חלומות ברמה האישית, בכל הדינמיקות, אנחנו נדבר עליהם. הוא רוצה להגשים אותם. איך עושים את זה? זו המטרה בעצם של ההרצאה. אתיקה היא דינמיקה בפני עצמה, היא ממש דינמיקה. זה אומנם טכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה, אני אגדיר בדיוק מה זה כדי שנבין, כי המושג הזה הוא קצת מעורפל בעולם. יש כאלה שקושרים אותו לתחום המשפט, יש לזה מוסר, זה ממש לא זה. דינמיקה 10, אתיקה. אני אשתה ואת תחליט. אוקיי, המטרה של אתיקה היא לאתר ולהסיר התכוונויות מנוגדות, ולאחר מכן התכוונויות אחרות מן הסביבה, על מנת ליצור סביבה בטוחה שבה ניתן יהיה ליישם. אוקיי. מסובך. אם לי יש דחף שהארגון שלי יגדל, בוא נדבר רגע על ארגון עסקי, בסדר? ואני רוצה שההכנסות שלי יהיו בעלייה, זאת אומרת, יותר לקוחות, יותר שירות, יותר שיווק, יותר מחירות, יותר אדמיניסטרציה, התרחבות. כסף. כן, להצליח, לייצר השפעה, לייצר את התוצרים שלי ולהפיץ אותם. אבל כאן יש גורם שלא רוצה שזה יקרה, הוא מחוץ לארגון שלי. אז הוא מפיץ עליי במדיה, שמועות בפייסבוק. שאכלת טונה שם ומצלם. והוא שולח אליי, נגיד שהארגון הוא מסעדה, הוא שולח אליי מישהו ששם לי מקקים בדברים, ומצלם את זה במקרה גם, ואז שולח את התמונה, ואז מפיצים את זה, ואז זה נהיה גם הכללה. ידוע שיש, נכון? דברים בדומינוס פיצה, כל דומינוס, יש המון דברים. החליגן מהם הולך שם, ופשוט כל האחדרים נכנסים. אוקיי, אז הגורם הזה בעצם רוצה לצמצם אותי, הוא רוצה לגרום לי להיות מופנם, להתכווץ. הוא מנסה לפגוע לי בארגון. אם אני לא אטפל בו, אני לא אאמת את זה. כולם יודעים מה זה לאמת? לאמת, לעמוד בראשות מול דברים. מה? מעולה. לעמוד מול משהו, לראות אותו, להסתכל עליו כמו שהוא, להיות מסוגל לטפל בו, לרצות לטפל בו. אוקיי? אם אני לא אאמת את זה, ואני ביזנס as usual, אמשיך, אני אתחיל להתכווץ. נכון? זה המשמעות של זה. לאתר, זה חשוב, כי הקליטה החושית צריכה להיות כל הזמן חדה, כי ערנות מתמדת והרצון להגיב, זה המחיר שאתה צריך לשלם כדי להיות חופשי להתרחב. כל הזמן, ערנות, אתה לא יכול לשמוע. אז לאתר, לקלוט ולהסיר התכוונויות מנוגדות, אוקיי? ממש מנוגדות ללהרוס. זה התפקיד הראשון של אתיקה, אוקיי? אז אתיקה מאפשרת לדינמיקה להמשיך להתרחב לכיוון המטרה הבסיסית האמיתית שלה, כל הזמן. בלי אתיקה, יכולים לשכוח ולשגשג. אתם כאן, במשחק החיים, פוגש ונפגש בכל מיני קונפליקטים, מכל מיני סיבות ומצבים, עם העולם, בכל הדינמיקות. ולאורך הזמן הוא מתחיל לבנות לעצמו משהו שאנחנו מכירים, מסלול זמן. אוקיי? הוא נתקע בדברים והוא מתחיל לבנות מסות, תמונות, דרמות. אוקיי? המון מטענים, ומישות שהיא מאוד עוצמתית, יכולה לייצר האדם ממשות ותקשורת, הבנה, ARC, על כל הדינמיקות, על מרחב מאוד גדול. הוא יורד בסולם טוני. מ-40, זה סתם מספר, אגב, זה לא חשוב המספר. שהוא מצב של תטא, נקרא לזה נקי, עוצמתי, נקי מחומר. יש 0, יש מינוס 40 גם, אוקיי? הוא יורד. ככל שהוא יורד הוא בעצם יותר צפוף, יש עליו יותר מטען, מסה.
הוא נעשה חלש יותר. הטטן הזה, לאורך החיים, צובר תמונות ומסלול זמן ומסה, ומתחיל לבנות לעצמו את הספגטי הזה. אוקיי? וכל הדינמיקות. עוד ועוד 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 מטען. כי הוא מפסיק לאמת, הוא מפסיק להיות בנוחות, הוא מפסיק להסתכל, הוא מפסיק לקלוט בחושים. הוא מקבל זרימה פנימה, אוקיי? זרימה פנימה של היפנוזה מההתכוונות הנגדית. האודיטור לוקח אותו לסשן ברגע שהעפנו את ההתכוונות הזאת, ומתחיל לעבוד איתו, ומנקה לו פה קצת מהספגטי, ועוד קצת מהספגטי, ועוד קצת. אז אנחנו מתחילים, וכל פעם מקלפים עוד שכבה מהטטן. ועוד שכבה ועוד שכבה שאנחנו נשארים עם גורם בסוף. טטן שהוא פשוט גורם. תסתכלו על כל 8 הדינמיקות רגע שלכם. קחו את הזמן רגע. תסתכלו על זה. ויש לכם כאן דפים שחילקנו מהמלון, יכולים לרשום בהם. אני רוצה שתרשמו תמונה אידיאלית שלכם. ואתם מסתכלים על הדינמיקות, אוקיי? קדימה, מבחינתכם. ותעשו את זה, כל אחד אישית עם עצמו. כמה דקות? עד שאתם ממש מרגישים טוב עם זה, מבסוטים, רוצים את זה. אוקיי? מהירים. בואו תרשימו רגע. הנושא הזה של תמונה אידיאלית, של ויז'ן, לראות אותו כל הזמן מורחק, זה הדלק שלכם להצליח, להגיע, וזה משהו שהוא לא עובד על אוטומט. אנחנו צריכים לעשות את זה ולהחיות את זה, להפיח בזה חיים כל הזמן. כל הזמן, כל הזמן. ועם הכלים הנכונים גם שתקבלו פה, תוכלו גם להגשים את זה. אז תמשיכו לעשות את זה. תודה רבה, אני מקווה שנהנתם.